חשבתי שאולי נלמד עוד נתיב חדש. סיימנו נכון נתיב אז נלמד אולי נתיב אהבת הרע, זה בעמוד נון. בספר משלי, רעך ורע אביך אל תעזוב, ובית אחיך אל תבוא ביום עידו. טוב שכן קרוב מאח רחוק. שלמה המלך עליו השלום רצה לומר כי האדם יתחבר בחבר וברע טוב ואל יעזוב אותו, ואף רע אביו לא יעזוב, ואל יבוא בית אחיו ביום עידו. רק אם יחסר לו דבר וירצה לשאול עצה, יבוא לרעו שהוא יותר טוב לו מאחיו. וזה כי הרע שהיה איש רחוק ונתקרב אליו, מזה תוכל לדעת ולהבין כי החיבור הזה הוא גדול יותר, שאם לא כן לא יתחבר אליו. פני כך גדול החיבור שלהם, לא כן אחיו שאין החיבור שלהם רק מצד שנולדו מאב אחד, ואין החיבור הזה כמו החיבור של הרעים. דבר זה תלוי מה שמקדים הרחוק קודם הקרוב, שנאמר שלום שלום לרחוק ולקרוב. ואמרו מקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד, ושהיה מרחוק ונתקרב, חיבור שלו יותר. לכך מקדים לו שלום, שהשלום הוא חיבור וחיבור הרחוק קודם. עוד יש הפרש כי אך נקרא מצד התולדה, ואין שם אך רק מצד שיש להם אב אחד שהוא התחלה להם. אין זה מצד עצמם, אבל שם הרעות הוא מצד החיבור בעצמם. ולפיכך יותר חיבור הרעים מן האחים, שהאחים מצד התולדה מן האב אחד, בלבד ולא מצד עצמם, ודבר זה מבואר. אמנם פירוש אל תבוא בית אחיך ביום עדו לא מוכרחה כמשמעו שלא יבוא לבית אחי ביום עדו כי צער הוא אליו, שכאשר יש לאדם עד ויראה אותו אדם אחר אפילו אחיו הוא צער אליו. אבל אוהבו וראו יראה אותו ואין לו צער מרו, כי אוהבו ואהוב אליו, דבר זה נחת רוח אליו, וגם זה מוכיח כי יותר גדול האוהב מן אחיו. כן, המציאתה של הפסוק אל תבוא ביום עידו, אפשר לפרש את הפסוק, את המילים האלו בשתי צורות. אפשר לפרש אל תבוא ביום עידו, הכוונה שכשיש צער לאדם מסוים, אל תבוא אליו, כי אתה, מה, הוא לא נועים לו עכשיו, עכשיו הוא רע לו, הוא עצוב. ואם אתה בא אליו, זה לא עוזר לו, זה רק עושה לו הרגשה רעה. אז אל תבוא לבית אחיך ביום עידו, כי זה לא יהיה לו טוב. אבל לבית רעך, אתה יכול לבוא אפילו כשהוא עצוב. כי כיוון שהוא רע שלך, אפילו קשה לו והוא עצוב, אתם אוהבים אחד את השני והוא ירצה אותך. זה פירוש אחד. פירוש שני, אל תבוא ביום עידו, ביום שלך יש צרה. אם לך יש צרה, היה צריך להיות יום עידך. כן, זה יותר קצת קשה בלשון. אם לך יש צרה, לאח שלך אל תלך כי הוא לא יעזור לך. תלך לרע שלך כי הוא יעזור לך יותר. כל זה בעצם מחזק את ה... עיקרון שאומר כאן המהר"ל, שעל פי הפסוק במשלי, שרע, בהמשך נראה גם שכן, הוא יותר חשוב מאח. רע זה דבר יותר חזק. מכיוון שאהבה, כמו שהנושא של הכותרת של הנתיב הזה, הכותרת היא אהבה, אהבה וחיבור היא תוצאה של מציאת מכנים משותפים. כשאנחנו מוצאים מכנים משותפים, אנחנו יכולים להגדיל ולהעצים אהבה. בלשון המהר"ל הוא יגיד בהמשך שאהבה היא בין הדומים. כשיש נקודות דמיון, אז יש אהבה שצומחת. ונקודות הדמיון הן צריכות להתברר. כשהן מתבררות, אז אהבה מתגבשת. בין אחים, אין בכלל עיסוק בשאלה אם יש נקודות דמיון או לא. אין עיסוק בזה, אין חיפוש נקודות דמיון, זה לא נושא. אלא אנחנו אחים. מכיוון שאנחנו אחים, אז אנחנו פה נמצאים ביחד. זאת עובדה. לא בנינו, לא חיפשנו, לא איתרנו נקודות דמיון, וגיבשנו מתוכם קשר. ולכן הקשר הזה... אמנם הוא טבעי, אבל לא בכך תהיה בו אהבה. בין אחים לא תמיד יש אהבה.
כידוע מפרשיותינו, ובכלל בין אחים זה לא תמיד אהבה, יכול להיות שיש קשר אבל לא תמיד יש אהבה, כי לא היה צריך לבנות משהו, היה צריך ליצור. יותר מזה אומר המהר"ל, שאהבה באמת בסוף זה חיבור עצמי. אהבה זה משהו שהוא צריך להיות קשור לעצם האישיות שלך. ואחים, גם הקשר שלהם הוא טבעי, ולא תוצאה של התקרבות יזומה, וגם הוא לא בהכרח בנקודות המהותיות בחיים, הקשר ביניהם. יכול להיות שבנקודות דווקא שוליות. אבל כשאתה אוהב מישהו, זה בדרך כלל יהיה בדברים, שהוא עוזר לך, זה יהיה בדרך כלל בדברים שהם מהותיים לך בחיים. אז יש פה שתי נקודות של יתרון לאהבה בין רעים. אחד, שזאת אהבה שבנו אותה, היא לא טבעית, ושהיא בדברים משמעותיים, מהותיים, מה שקורה דבר, אהבה עצמית. אז אם כן, יש חשיבות מאוד גדולה, שיהיו לאדם רעים. שיהיו לאדם רעים אהובים, כי על ידי זה הוא בונה את האהבה, בונה את את היכולת לשתף, וזה נפקמינה מאוד גדולה בכל מיני מצבים בחיים, שיש לנו קרבה למישהו, יש לנו קרבה לאדם מסוים, אז שלמה מעלה על נס את אהבה. מוסיף שלמה ואומר, טוב שכן קרוב מאח רחוק, יצא למעלה, אף כי בשכנים לא היה קירוב הזה, שאין השכן בא להיות שכן אלא לבקש החיבור אליו, כן, בשכנות, שכנות זה דבר מקרי, כן, לא החלטנו להיות שכנים, שכנים מציאותית, נהיים שכנים, אז לכאורה זה דומה לאחים, שזו שאלה של מציאות עובדתית, לא של החלטה בחירית. עם כל זה, שייך אצל שכן המושג של קירוב. סוף סוף יש להם קירוב כאשר הם שכנים ביחד, אבל האח אין חיבור שלהם מתחברים, כי יקרא אח בין שהוא קרוב בין שהוא רחוק, לא כן השכן, כי לא נקרא שכן, רק אם הוא קרוב נקרא השכן הוא יותר טוב. כן, שכן בסופו של דבר, גם אם לא בחרת בשכנות, אבל יש פה משהו שאתה היום יום המשותף הולך ומחבר אתכם. אז אמנם זה לא רע שהוא קשור בדברים מהותיים שהחלטתם להתחבר ביחד, אבל המציאות יוצרת עוד ועוד נקודות מפגש, נקודות מגע, מה שאין כן עם אח, יכול להיות שאין לך שום נקודות מגע, שום נקודות מפגש. למדנו אם כן שני יסודות לבניין אהבה. אחד זה נקודות דמיון, שמצאנו נקודות דמיון. שתיים, שיתוף בפועל. אני יודע שבפועל יש העובדה המשותפת יוצרת אהבה. שני דברים יכולים ליצור אהבה או קירוב או חיבור. לאח אין מעלה בעצם זה שאפילו אם הוא רחוק הוא בצורך דבר יעזור כי הוא אח, ולעומת הרע שרק אם הוא... תסתכל בעולם מסביבך ותראה מה קורה כשאדם צריך עזרה, למי הוא פונה. הוא פונה למי שלידו בדרך כלל, לאנשים שלידו, שזמינים. הם זמינים במעגל הקרוב אליו. אם במקרה אח שלו לידו, אז זה מצוין. אבל אם לא, אז הוא לא יפנה לאח שלו. זאת אומרת, אם אני יודע מה אדם, אני אתפוצץ לו הצינור בבית, אז מה הוא עושה? הוא מתקשר לאח שלו שיבוא מתל אביב? בדרך כלל לא, בדרך כלל הוא פונה לשכן. זאת אומרת, המציאות בפועל שהאדם הרבה יותר נעזר ב... באנשים שהוא איתם חווה חוויה משותפת, שהוא משמעותית. יכול להיות שאח שלך הוא גם רע, יכול להיות שאתה מחליט, או שאתה, המציאות היא שאח שלך הוא גם רע וגם שכן, אבל זה לא הכרחי. זאת תהיה שאלה של החלטה. זאת אומרת שיש פה משהו שאנחנו צריכים ליצור. זה מה שאמר לו, רוצה שנבין שאהבה ורעות זה דבר שיוצרים אותו. הוא לא דבר שבא לבד. הדבר שבא לבד זה אחווה, וזאת לא אהבה. אהבת הרע זאת יצירה, זאת השקעה, זאת החלטה. זה דבר שהוא לא, הוא לא בא לבד. הוא לא צומח על העצים באופן טבעי.
אחים צומחים באופן טבעי, אבל זאת לא הרעות ולא אהבה. אלא הרעות, הרעות והאהבה היא תוצאה של חיפוש, של החלטה, של מאמצים משותפים, של התרחשות שאתה בונה אותה, שאתה עושה אותה. אהבה בונים. אהבה לא פתאום יש. בונים אותה. אנחנו רואים שיש אנשים שחיו ביחד, והיו רעים מאוד מאוד אהובים, והפסיקו להיות רעים אהובים. כי אם לא הפסיקו לבנות, אז זה כבר לא קורה. יש אשליה כזאת שאהבה זה דבר טבעי. ואז האשליה הזאת היא מאוד מסוכנת. כי אהבה טבעית, אז אם הטבע או יש אהבה טוב, לפעמים הטבע הוא כבר מפסיק להגיד משהו. אז אהבה נגמרת. אז מכה בעולם, יש מכה ענקית שאנשים מרגישים שהאהבה שלהם הסתיימה. אבל אם אהבה זה דבר שבונים אותו, אז אהבה לא יכולה פתאום להסתיים. בנינו. אני לא נגמרת פתאום. בונים אהבה. בונים אהבה על ידי חיפוש מתמיד של נקודות דמיון, ועל ידי חיפוש מתמיד של קירוב, של עבודה בצוותא, של שיתוף פעולה. מה שאמר רע אביך אל תעזוב, יש לפרש שמשמעו שהוא רע אביו בלבד, אפילו שהוא רק רע של אבא שלך ולא התחבר אליו, קודם כל להבין להתחבר. זה יותר מחיבור האחים, שלא שם חיבור כלל. יש לפרש גם רעך ורע אביך, כלומר אותו שהוא רעך שגם היה רע אביך, אבותיך, זה עניין גדול, שאוהב את רעו כמותו. דבר זה בשביל שישראל למעם אחד, ומצד זה ראוי שהוא ישראל כמו אדם אחד לגמרי. למה כל כך אנחנו, חשוב לנו שתהיה אהבה בעולם? אומר המהר"ל, החשיבות של אהבה היא חשיבות קודם כל לאומית. כי עם ישראל הם עם אחד, וראוי שהוא ישראל כמו אדם אחד לגמרי. כאשר אין אהבה לחברו, כאילו היה איש אחד, דבר זה כאילו לא היו ישראל עם אחד. לכך המצווה בישראל ואהבת לרעך כמוך. אז קודם כל אומר המהר"ל, רובד ראשון, למה כל כך חשוב להשקיע באהבת הרע? יש לזה חשיבות לאומית. חשיבות לאומית שעם ישראל יהיה עם אחד ממש. ואם אנשים לא משקיעים בזה, זאת השקעה. לחפש נקודות דמיון. לחפש נקודות שיתוף. לחפש קשרים. לחפש שיתוף פעולה. צריך להשקיע בזה. אם לא משקיעים בזה, אם לא תורחים למען זה, אז חס ושלום נראה שישראל הם לא עם אחד. טוב, נו אז מה אם עם ישראל לא עם אחד? מה רע בזה כל כך? אלא צריך לדעת שכשאם עם ישראל לא עם אחד, אז גם לא מתגלה אחדות השם. אתה אחד ושמך אחד ומקמך ישראל גוי אחד, רק כשישראל מתגלים כגוי אחד, מתגלה גם אחדות השם. כי עם ישראל נושאים את שם השם עליהם. אנחנו שמך הגדול והקדוש עלינו קראת. ואם עם ישראל לא מאוחדים, מפורדים, אז חש ושלום נראה שגם אין אלוקים אחד. או שהעולם הרוחני הוא גם לא אחד. עובדה שישראל שהם הנשאים של עולם הרוח לא מצליחים להתאחד. זאת אומרת שעולם הרוח, עולם התורה ושמו של השם זה גם לא מצליח להתאחד. אז חש ושלום יש פה התחלה של עבודה זרה. ככה מפורש בדרשות. של הנחלת דוד, נחלת דוד היה, אתם מכירים נחלת דוד על השס, תמיד של חיים מוולוז'ין. אז יש לו דרשות שנקראות בית דוד, אז הוא כותב שאם יש פירוד בעם ישראל זה עבודה זרה. וזה מעניין שבאמת המקור לאיסור לעשות מחלוקות בישראל, זה לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. אומר רבי ומות, סוף פרק ראשון. אבל למעשה, על מה נאמר לא תתגודדו? זה איסור שקשור לעבודה זרה. זה מופיע ברמב"ם במשפט עבודה זרה, שאסור להתגודד על מת. זאת אומרת שהתורה עצמה מלמד אותנו שאיסור אגודות אגודות, האיסור לעשות פירודים בעם ישראל, הוא שרח, הוא סניף של עבודה זרה. זה המשך של איסור עבודה זרה. כי אם עם ישראל לא אחד, אז איפה אחד? אנחנו מעידים, אנחנו העד. מעידים על אחדות השם, אנחנו לא אחד, אז איך מעידים על הקדוש ברוך הוא אחד? אין לנו יכולת להעיד. לכן אהבת ישראל, או המאמץ האדיר להתאחד, זה, תלוי, בזה תלויה כל אמונת האחדות. כל המאבק שלנו בעבודה זרה,
גם הרב קוק בירות מתבטח ככה, שהמחשבת של פירוד בעם ישראל זה מחשבת עבודה זרה. ככה לשם שלו. אני אקרא את זה בלשונו. אם כבר יש לנו את הספר אורות פה, אז הוא כותב את זה כזאת, מחשבת עבודה זרה. בעמוד עין ג' באורות, אז הוא כותב ככה, שאין קץ לרעות הגשמיות והרוחניות של התפרדות האומה לחלקים, וזאת היא ממש מחשבה של עבודה זרה כללית. זה להיות כמשפחות הארצות לשרת עץ ואבן. המחשבה של עבודה זרה מחריבה ומדאיבה. כידוע, הקדוש ברוך הוא דן מחשבת עבודה זרה, מצרף מחשבה למעשה. בדרך כלל הקדוש ברוך הוא לא מעניש על מחשבה, ובעבודה זרה הוא מעניש על מחשבת עבודה זרה. למען תפוס את ישראל בליבם, אומר חזקאל. אז אומר הרב קוק, יש לסגדר אותו גדר. שכל מחשבה של פירוד בעם ישראל, היא בעצם מחשבת עבודה זרה שיש לה את החומרה הזאת. זה כבר עבירה, כבר איסו. אפילו אם לא עשית שום מעשה, זה כבר איסו. כבר המחשבה הזאת, מחשבת עבודה זרה, זאת אומרת, מאמץ, באהבת. ואתה רואה שזה כל התורה כולה. אהבת לערך כמוך. למה זה כל התורה כולה? כי כל התורה כולה היא ליחדות השם, לאמונה בשם השם אחד, במלחמה בעבודה זרה. מוסיף המהר"ל עוד יותר מזה. לא רק שהאחדות תלויה בזה, אלא ביארנו פרק משה קיבל, מסכת אבות, כי כשאוהב את הבריאות, זה אהבת השם יתברך גם כן. עוד יותר, לא רק שזה האמונה, אמונת האחדות, אהבת השם. כי מי שאוהב את אחד, אוהב את כל מעשה ידיו אשר עשה ופעל. לפיכך, כאשר אוהב את השם יתברך, אי אפשר שלא יאהב את ברואיו. ואם הוא שונא את הבריאות, אי אפשר שיאהב את השם יתברך אשר בראם. לכאורה פה מרחיב המהר"ל עוד יותר, ואומר שלא רק אהבת ישראל, שזה מצד שאנחנו צריכים להיות עם אחד, עניין לאומי, אלא פה הוא אומר אהבת כל הבריאות. כך הוא כותב, כל הברואים. אם אתה אוהב את כל הברואים, זאת אומרת שאתה מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא אותם. אבל אם למשל אתה תבוא אל אמא שלך, ותגיד לאמא שלך, תראי, כל מה שאת מבשלת הוא מגעיל. אז זה לא בדיוק ביטוי של אהבה לאמא. אמא, אני מאוד אוהב אותך, אבל כל מבשלת מגעיל. אז זה לא ביטוי טוב של אהבה. אז אם אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא שאוהבים אותך מאוד, אבל האנשים האלו שנמצאים פה בעולם, ממש שאנחנו לא מסובלים אותם, והקדוש ברוך הוא ברא אותם, אז זה לא נקרא אהבת השם. אז אהבת השם באמת זה לאהוב את כל הברואים. ולכן כותב רבי חיים ויטל בספרו שערי קדושה, שבאמת אומנם זה לא חובה מן הדין, אבל מן הראוי שאהבת לרעך כמוך יהיה לא רק על עם ישראל אלא על כל הברואים כולם, גם על אומות העולם, כי סך הכל הם נבראיו של הקדוש ברוך הוא. וגם במידות ראייה, ככה לשון של הרב קוק, שבאמת אהבת השם היא צריכה להתפשט על כל היצורים, כי כולם נבראו על ידי הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו אוהב את כולם, כיוון שהוא אברהם הוא אבי, אוהב השם, אז אוהב את כולם. אז גם אם באו אליו שלושה ישמעאלים לפתח האוהל, הוא אוהב אותם. הוא רץ לקראתם ומביא להם כל מה שהם צריכים, כי אהבת השם מתפשטת על כל היצורים כולם, על כל הבריאות כולם. אוהב את הבריאות. אז בשיחות הרב צבי יהודה מדייק, מה זה אוהב את הבריאות? הוא אומר שכל מקום שכתוב בחז"ל בריאות, זה לא רק עם ישראל, אלא בריאות, מי שנברא. אז אוהב את הבריאות זה כולם. כל הבריאות, גם כאן. אוהב את כל הברואים. אם שונא את הבריאות, אתה לא יכול לאהוב את השם ינבח, כי הוא ברא אותם. טוב, יש מצבים שהאדם, יש לפעמים שהוא צריך, לפעמים הדרך צריך לסנוע מישהו. זה מצבים חריגים. אבל בעיקרון, הדבר הבסיסי, התשתיתי, הוא אהבה. מוסיף המהר"ל עוד קומה, כבוד חברו, אשר נברא בצלם אלוקים, נחשב כבוד המקום, כמו שבארנו בנתיב גמילות חסדים. זאת אומרת, אז יש לנו שלוש קומות. אחד, זה אהבת הריאה, מצד אחדות האומה. שתיים, אהבת הברואים מצד אהבת השם. שלוש, שכל מי שנברא בצלם אלוקים, זאת אומרת, לא רק שהוא נברא, אלא יש בו צלם אלוקים,
שהוא נשמה שנמצאת בקרבו, צריכים לכבד את הנשמה. ממש חלק אלוקה ממעל, פה. זה לא רק שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, אלא ממש יש פה חלק אלוקה. יש פה נשמה, צלם אלוקים בפנים, פה. אז צריך לכבד צלם אלוקים שנמצא בתוך האדם, וזה עוד יותר אפילו מאהבה. ומזה ממש לכבד. לכבד זה השקעה נפשית גדולה מאוד, לכבד. זה לתרוח הרבה מאוד בשביל צלם אלוקים שנמצא בתוך האדם. תורת כהנים, ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. בן עזאי אומר שהפסוק בספר בראשית, זה ספר תולדות האדם, זה כלל יותר גדול מזה. יש לשאול במדרש, למה ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה? גמרא בשבת, מעשה בגוי אחד שבא לפני שמיים, הרי לגיירן, למשל על ידי כל התורה כולה, שעמד רגל אחת, חפו עמת הבניין שבידו, אבל לפני הלל, עמד על רגל אחת, אמר לו, דהלך סני, לחברך לא תעביד, זוהי כל התורה כולה, ידח פירוש הזיל גמור. רשי שם פירש, דהלך סני, לחברך לא תעביד, רעך, רע אביך אל תעזוב. אז רשי מצטט את הפסוק במשלי שאמר הלוי בתחילת הפרק, שהקדוש ברוך הוא הרע הגדול שלנו. אז מה זה ואהבת לרעך? לקדוש ברוך הוא, שהוא הרע שלנו. אל תעבור על דבריו, שהרי עליך שנוי שיבוא חברך על דבריך. לשון אחר, לא רעך הקדוש ברוך הוא, אלא רעך ממש, חברך. כי רוב המצוות עוסקות ברע. גניבה, גזלה, ניוף, רוב המצוות. והתאכשר דירי התורה, פירוש אדם מלטה, לדעת איזה דבר שנוי, זיל גמור ותדע. אומר רשי שנה, אומר המהר"ל, שני הפירושים של רשי רחוקים. א', להגיד שמה שכתוב פה רעך, הכוונה הקדוש ברוך הוא, זה לא פשט בפסוק במשלי. ולהגיד שכל התורה זה במצוות שבין אדם לחברו, זה בכלל לא נכון. יש המון המון מצוות בתורה שאין שום קשר לבין אדם לחברו. ולא תורמים לזה. ועוד קשה מוסיף המהר"ל, בתורת כהנים, בן עזר אומר, זה ספר תולדות האדם כלל יותר מזה. לכאורה, מה העניין ספר תולדות האדם לכלל גדול בתורה? כי ואהבת לרעך עוד יכולת להגיד רש"י שזה מתייחס למצוות, אבל זה ספר תולדות אדם, מה העניין בזה? ונראה לפרש, שמה שאמר מה דסני לך לחברך לא תעביד, כל זה מפני שאוהב לחברו כמו שאוהב את עצמו. וכל זה שראוי לאהוב את חברו. למה ראוי לאהוב את חברו? מפני שנברא חברו בדמותו ובצלמו, ויש להם דמות וצלם אחד, הרי בצד הזה חברו והוא עצמו דבר אחד, כאשר יש להם צלם אחד לגמרי. הדבר שהוא במעלה עליונה באדם הוא שיהיה לו הצלם הזה בשלמות. כמו שאמרו, חביב אדם שנברא בצלם אלוקים. כאשר אוהב את חברו שנברא בצלם אלוקים, האדם הזה צלמו צלם אלוקים. כך אוהב את חברו כמותו, שנברא בצלם אלוקים וצלם אחד להם. כמו שהתבר לפני זה והתבר אחר זה. הדבר הזה תכלית התורה שיקנה האדם מעלה הזאת העליונה הוא צלם אלוקים. לכך אבי שפיר מה שאמר וידך פירושה. כי כל התורה כולה פירוש באיזה צד יגיע למדרגה הזאת שיהיה אדם בצלם אלוקים לגמרי. לכך המצוות עשה בתורה עם רמח כי מן הדברי האדם דברי האדם עם צלמו ביארנו למעלה מנתיב התורה גם כן. כן אומר המהר"ל שצריך להבין מה זה ואהבת לרעך כמוך. אהבת לרעך כמוך זה מדרגה מאוד קשה, איך אתה יכול לאהוב מישהו כמוך? הרי יש לנו אינסטינקט מאוד מאוד חזק שאומר שאני צריך תמיד דואג לעצמי דבר ראשון. אדם כל הזמן דואג לעצמו לפני שהוא דואג לאחרים, זה האינסטינקט הקיומי המאוד מאוד חזק, דבר ראשון אתה דואג לעצמך. אחר כך אם יש לך זמן ופנאי ואפשרות אתה דואג לעוד כמה אנשים. אז לכאורה איך אפשר לצוות אותנו נגד התגובה האינסטינקטיבית הזאת? אלא שזה אומר שצריך להגדיר מחדש מה זה עצמך. ככה הוא מסביר רב שמעון שקופ בהקדמתו לשערי יושר, שצריך להבין מה זה אני. אם אני זה הצרכים החומריים שלי או הצרכים הנפשיים שלי, אם זה האני שלי, אז באמת האני הזה קודם. אבל כשאדם מתרומם במעלתו ומבין שהאני האמיתי שלו, מי זה אני באמת? האני זה צלם אלוקים. האני זה הרצון האלוקי שמתגלה בי. אז מצד הרצון האלוקי שמתגלה בי, אין הבדל בין הרצון האלוקי שמתגלה בי לרצון האלוקי שמתגלה בחברי.
בשניהם זה אותו דבר, זה הרצון האלוקי שמתגלה. מי, אם הנושאים האני זה אני, זה מה שאני רוצה, מרגיש, מה שאני רוצה, אז אני רוצה, ומה שחברי שלי רוצה, אז הרצון שלי קודם. אבל אם אני זה לא מה שאני רוצה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? בי. אז הקדוש ברוך הוא רוצה בי ורוצה בי, אין הבדל ביני לבין חברי, בשניהם זה אותו רצון אלוקי, מה ההבדל? למה הרצון האלוקי שמתגלה בי שונה מהרצון האלוקי שמתגלה בחברי? אם אדם מצליח לאהוב את חברו כמו הוא, סימן שהוא מגדיר מחדש את האני שלו. וזאת מטרת כל התורה כולה. מטרת כל התורה כולה זה שהאדם יגדיר מחדש מי זה אני. אני זה לא הגוף ולא הנפש ולא הצרכים ולא הרצונות. אני זה הרצון האלוקי שמתגלה בי. ואם זה העיקר, אז באמת אין הבדל בינך לבין חברך. כי זה רצון אלוקי ורצון אלוקי פה. וכל המצוות כולם וכל התורה כולה לא באו אלא לחנך את האדם כדי לברר לו מחדש ולהעמיד אותו מול האני האמיתי שלו. מי האני הזה? בשביל זה אנחנו מתגברים על הגוף, מתגברים על המידות, מדברים כדי להגיע אל, מתפללים, מתקרבים. מי זה האני הזה? צלם אלוקים שבאדם, הרצון האלוקי. זאת מטרת כל התורה. זה מה שחביב, זה המעלה, זה העיקר. זאת תכלית, הוא אומר, תכלית התורה, שיקנה האדם מעלה עליונה, זאת אומרת שהוא יגיע להבנה, לחיים כאלו, שזה העיקר, ולכן המצוות עשה. מה זה מצוות עשה? ושאדם נותן לרצון האלוקי להתגלות בו. כן? שאדם עושה רצונו כרצונו של מקום, הוא עושה את רצון השם, לא את מה שמתחשק לו, למה שהשם אמר. הוא מעדיף את רצון שמיים על רצונו שלו. ככל שאדם מקיים יותר ויותר מצוות עשה, הוא יותר ויותר מגדיר שהרצון האלוקי הוא העיקר בחיים, הוא האני האמיתי שלי, וזה נקרא רמה חברי. זאת אומרת שהוא מגדיר מחדש את כל האיברים. כל האיברים מקבלים עכשיו שם חדש. מה זה האיברים? זה לא איברים שלי. זה איברים שהם משרתים את רצון השם. הם באים לעשות רצון שמיים. אז כל מעשיך לשם שמיים, אז זה לא איברים שלי, זה איברים, זה צלם אלוקים שמאיר, רצון השם מאיר באיברים, רמח איברים, רמח מצוות עשה. אז כשאדם באמת מתעלה להבין מי זה אני, אז השנאה נעלמת. כי השנאה זה משורש שוני, זה אותו שורש, שינון. זאת אומרת שמבליט את השוני. כשמבליטים את השוני יש שנאה. אבל אם אומרים שכולנו בעצם מי זה אני ומי זה אתה, זה רצון השם שמתגלה בך, אז כולנו מאוד דומים. וזו הנקודה שבה פתחנו. האהבה היא חיפוש הדומה. המאמץ האדיר לחפש את הדומה. והדומה הוא העיקר, לא השונה. השוני הוא הגורם האנושי. הדמיון הוא הגורם האלוקי. הרצון האלוקי, והדמיון הוא יותר גדול. כי הקדוש ברוך הוא ברא את כולנו, ורצה, מתגלה רצונו בנו, והגילו שמתגלה רצונו יותר גדול מההבדלים, מהשון. לכן צריך תמיד להדגיש את העיקר. מה העיקר? מעשה השם, רצון השם. מה שבני אדם עושים, זה לא כל כך חשוב. רצון השם, שמתגלה בכל אחד, צלם אלוקים, זה העיקר, מעשה השם, ומתחת מעשה השם אנחנו כולנו דומים מאוד. רצון השם לא שונה מבין אדם לבין אדם? שינויים דקים קטנים, לא משמעות. כל אחד יש תלכות אחרת. בסוף כולם מקיים את אותו רמח מצוות, נכון? אתה רואה שהמצוות בסוף שוות לכולם. אז הוא מנהלה את הלולב ככה, והוא מנהלה את הלולב בצורה כזאת, בסדר. אבל בסוף זה אותו מצווה. הוא, לפני שהוא מניח תפילין, הוא אומר איזה אירצון, הוא לא אומר את האירצון, הוא יותר רוקד כשהוא מקיים את המצוות, הוא פחות רוקד, אבל זה אותו מצווה בסוף. המצוות הן אותן מצוות. בגדול, רצון השם הוא אותו רצון השם שמתגלה בכולם. עם גוונים קטנים. וזה העיקר, רואה שהרוב, ברוב הדברים אנחנו שווים. תורה אחת, משפט אחד יהיה לכם. הרוב הוא רוב ואנחנו שווים. אז לכן צריך אהבה זה חיפוש מתמיד של העיקר של האני. כשאדם מברר מי זה האני האמיתי שלו, אז יותר קל לו לאהוב אחרים.
זה תכלית התורה. ולכן אומר בן עזאי שזה ספר תולדות אדם, זה עוד יותר מדרגה. יום רואה אלוקים אדם בדמות אלוקים עשה אותו כלל יותר. כי הוא אומר, עד שאתה מדבר איתי בעקיפין, רבי עקיבא, ואהבת לך כמוך בעקיפין, הכוונה שתגיע לצלם אלוקים, אני רוצה להגיד את זה בצורה ישירה, צורה ברורה. יש לאדם תולדות. מה זה תולדות? בדמות אלוהים. זה העיקר, להיות בדמות אלוהים. שאם אין לו בנים, הוא מעט את הדמות, כמו אמר ביבמות, שאני עושה פירה ובריאה, מעט הדמות. כי הדמות צריך שנשאר קיים, ושעושה פירה ובריאה מוליד בדמותו וצלמו, זה נקרא דמות גמור. זה ספר תולדות אדם בדמות אלוקים עשה אותו, הוא כלל יותר. זה דווקא קשר לתולדות, כל התורה הוא פירוש, איך להגיע אל ההבנה הזאת של דמות אלוקים. על ידי מצוות עשה, רמח כנגד דברי אדם שהם צלמו וכו'. ועוד, כפסוק זה נאמר בפירוש, זה ספר תולדות האדם, ביום רואה אלוקים אדם בצלם אלוקים עשה אותו, בזה נזכר כי כל תולדות האדם נבראו בצלם אלוקים. אז גם לפי ההבנה שפה אנחנו רואים שזה לאו דווקא עם ישראל, כי זה כל תולדות האדם. כן, כל המין האנושי, לכאורה, יש בהם גילוי צלם. חביב אדם שנברא בצלם. וכלל זה יותר מאהבת לך כמוך. אהבת לך כמוך, משמע כמוך, ולא יותר. ואם הוא מתבזה, אז חברו גם מתבזה. שלא כתיב אל אהבת לך כמוך, ולא יותר מכמוך. הפסוק הזה לא כתוב כמוך, רק בדמות אלוקים. אז זה יותר. כי אם אתה, אם אתה מבין שזה דמות אלוקים, אז אולי אתה רוצה, אתה מוכל על כבודך. למחול על כבודך אתה יכול, אבל הכבוד אלוקים אתה לא יכול למחול. ובחברך מתגלה כבוד אלוקים, אז אין לך סמכות למחול על כבוד אלוקים שמתגלה בחברך. אז אם זה כמוך, אתה, אני לא אכפת לי שיבזו אותי, אז אני גם מבזה את האחרים. אבל זה כבוד אלוקים שמתגלה בחברך, אין לך סמכות. גם אדם עצמו כבוד אלוקים, אנחנו מסכים שיבזו. אתה צודק, אין החינמי, גם זה נכון, שלא ראוי. שאדם לא ראוי לו לבזות את עצמו, נכון. אבל נגיד אדם על דרך, אני יודע, על דרך המוסר, אדם בשביל...